שלום לכולם, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הזה אני אסביר לכם כיצד ניתן לסרוק מסמכים דרך אפליקציית פתקים ואפליקציית קבצים בקלות בעזרת המצלמה שלכם. בנוסף אני אדגים כיצד ניתן לחתום על מסמך על ידי יצירת חתימה דיגיטלית. לפני שנתחיל אני מעודד אתכם לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות במידה ותרצו לקבל הודעה למכשיר שלכם על כל וידאו חדש שאנחנו מפרסמים. בנוסף לכל שאלה כנסו לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק, בדיוק עברנו 15,000 משתמשים, אז לא תרגישו שם לבד. ולבסוף אשמח אם תיכנסו לערוץ שלנו בטלגרם, לדילים שבועיים, מוצרים ואביזרים שקשורים לעולם של אפל. לינקים בתיאור הוידאו. אז בואו נתחיל. אז קודם כל אני אפתח פתק חדש וילחץ על אייקון המצלמה מעל המקלדת. בחלון שיפתח אני אלחץ על סרוק מסמכים. המצלמה תפתח בתפריט מיוחד, וכעת מה שנשאר לעשות זה להציב את המצלמה מעל המסמך. אם רשום לכם בצד השמאלי העליון אוטומטי, זה אומר שהטלפון ייזהה ויצלם את המסמך לבד, מבלי שאתם צריכים ללחוץ על כפתור הצילום. ברגע שזה יבוצע, ניתן לראות את תצוגה מקדימה של המסמך על ידי לחיצה בצד התחתון הימיני של המסך. אני רוצה לסרוק ידני ולא אוטומטי, אז אני אלחץ על צלם שוב, וישנה את אוטומטי לידני. עכשיו אם אני ממקם את המצלמה מעל המסמך, אני יכול ללחוץ על כפתור הצילום כדי לסרוק את המסמך. לאחר שלחצתי יופיע אפשרות עריכה של המסגרת של המסמך, ככה שנוכל לתקן קצוות במידה ולא יצא כמו שצריך. ברגע שאתם מרוצים מהסריקה, לחצו על השאר את הסריקה. בחלון הזה ניתן לשנות הגדרות כמו חיתוך ופילטרים. אם נלחץ על פילטרים, נוכל לשנות את ההגדרות של הצבע של המסמך, כמו שחור לבן, גוון אפור או צבע. כשאתם מרוצים, לחצו על סיים. לאחר מכן, לחצו על שמור. כעת המסמך נמצא בפתק שיצרנו. כדי לשתף או לשמור אותו בקבצים, לחצו עליו לחיצה מושכת עד שיופיע תפריט ולחצו על שתף. מכאן ניתן לשלוח אותו במייל, הודעות או אפילו לשמור אותו בתור PDF בקבצים, זה תלוי בכם. יש גם שיטה אחרת לסריקת מסמכים דרך אפליקציית קבצים. כנסו לאפליקציית קבצים ולחצו על אייקון 3 הנקודות במעלה המסך, ובתפריט שיופיע לחצו על סרוק מסמכים. לאחר הסריקה הטלפון שלכם ישאל היכן תרצו לשמור את המסמך. ולבסוף ניתן גם להוסיף חתימה דיגיטלית למסמך. היכנסו שוב לתפריט השיתוף של המסמך ולחצו על סימון. בחלון הבא לחצו על אייקון העיפרון במעלה המסך ואז על הפלוס שבתחתית המסך, אחר כך ללחצו על חתימה. ניתן לבחור מחתימות שכבר יצרתם או ליצור חתימה חדשה. לחצו על אוסף או אסר חתימה, לחצו על הפלוס כדי ליצור חתימה חדשה. כעת אתם יכולים לעשות חתימה חדשה עם האצבע. כשאתם מרוצים לחצו על סיום. כעת ניתן לשנות את הגודל ולהזיז את החתימה לכל מקום במסמך. לחצו על סיום ושמור קובץ ב כדי לשמור אותו בקבצים. וזהו, הצלחתם לסרוק מסמך ולהוסיף חתימה. אהבתם? אשמח ללייק. משתמשים בפיצ'ר? אשמח לקרוא בתגובות. אז עד הוידאו הבא.